שם בבית הקטן שושנים פורחות בגן ובשובח הלבן היונה ואני חולם עכשיו על כנפיים של זהב איך בשמיים אני עף ורק אלייך שב תני לי יד מחבקת וטובה תני לי יד מחזקת ושלווה תני לי יד וחכי לי אהובה כשאני כאן לבד תני לי יד שם בצל אלון כבד חי לו זיכרון עובר ואיתי הוא כל העת כמו תמונה ואני חולם עליו בסופה ובשרב איני יכול עוד בלעדיו רוצה אותך עכשיו תני מה את עושה פה? מה שאתה עושה פה כנראה. באתי לעבוד. אני בדיוק סיימתי. חכה רגע. מה שלומך? מה אכפת לך? אכפת לי. תמיד היה אכפת. מי שאכפת לו לא נעלם ככה פתאום, יעל. אני לא נעלמתי, התחלתי ללמוד. אתה יודע איך זה עם הלימודים. זהו, שאני לא. אתה יודע כמה רציתי להתחיל משהו חדש. לעשות משהו בשביל עצמי. בשביל עצמך, בשביל עצמך. זה נקרא להיעלם, יעל. יוסי, אני חשבתי שזה יהיה יותר טוב לשנינו ככה, שנשכח קצת, שנתרחק. אז אני לא שכחתי, בסדר? מה אמרת? אני אומר שאני לא שכחתי. שאני לא הפסקתי לספור את הימים. שלא עבר ערב אחד מבלי שעברתי ליד הבית שלך וחיכיתי שתחזרי כבר. אני מצטערת, את לא מה? אני לא ידעתי שאתה... בטח. מה כבר אפשר לצפות מיוסי, אה? זה לא מה שהתכוונתי. זה מה שיצא. אני מצטערת. עזבי, זה גם ככה לא משנה, אוקיי? בטח, לא משנה. מתי זה כן משנה? יוסי, חכה רגע. אתה תוכל לשכוח את כל הימים הרעים ובקלות למתוח שעה למיליון רגעים אתה תוכל לברוח מאביך, מאמך ומשמך אך אפילו בסוף העולם לא תוכל לברוח מעצמך. נורא קל פתאום לבוא ולהגיד דברים, אה? יוסי, אני יודעת שאתה שונא שאני אומרת לך את זה, אבל עמדתי כאן והקשבתי לך שר. שכחתי כמה יפה אתה שר. יש לך כישרון, יש לך הזדמנות לצאת מאחור הזה. תעשה עם זה משהו, תלך לאודישנים. איזה אודישנים? לצבא לא קיבלו אותי בגלל התאונה. אמרו שיש לי יותר מדי ברגים בגוף. אודישנים. את הגליים מתכות של הסופר אני בקושי עובר. זה הכל בראש שלך, יוסי. יש לך כישרון טמבל אחד. אז מה זה הדיכאון הזה? את נעלמת לשנה, פתאום אתה מוכשר, יוסי? מה את יודעת עליי בכלל, אה? איזה מין שאלה זאת. מה אתה יודע עליי? אני יודע שכל בוקר, בשעה 7:30, את יוצאת מהבית ועוברת דרך המכולת של יעקב. אני גם יודע שהבוקר... רגע אחד. אתה עוקב אחריי? לא. מה? יוסי, דבר איתי. תראי, את לא מבינה גם ככה. אתה תוכל לפתוח עוד פרק חדש בחיים. אתה תוכל לפתוח באור, בריחות, בצבעים. תמיד תוכל לברוח מאביך, מאמך ומשמך אך אפילו בסוף העולם לא תוכל לברוח מעצמך. אז תיקח את עצמך בידיים ואל תעזוב. תיקח את
אמא שלך נהרגה בגלל שאבא שלך שותק... בגלל שאבא שלי מה? תמשיכי, למה הפסקת? עזוב, לא משנה. דברי, נו. סתם, לא הייתי צריכה להגיד מה את את זה. חושבת שאני לא יודע? לא יודעת. אני יודע טוב מאוד. אז אבא שלך כן דיבר איתך? לא! הוא לא דיבר איתי. כי הוא חתיכת פחדן, זה מה שהוא. מה, את חושבת שאני לא יודע למה הוא לא מדבר? הרי הוא מפוצץ ברגשי אשמה, אבל אל תדאגי, הוא התחרט על זה. מאוד מאוד הוא התחרט על זה. רגע, חכה רגע, יוסי, לאן אתה הולך? תסתכל לי בעיניים, אני צריכה את העיניים שלך בשביל להגיד... תעזבי אותי!